מ-100 אנדרטאות לחללי מערכות ישראל פזורות ביער המגינים שבשפלה. כל סלע מגולל סיפור גבורה מלא געגוע וכאב. אחד הסיפורים העצובים והפחות מוכרים נחשף באנדרטה להנצחת חללי נצר אחרון, שורדי שואה שהיו היחידים שנותרו ממשפחותיהם ונפלו בהגנה על ארצם, רובם במלחמת העצמאות. מי יזכור את הגיבורים האלה שאיבדו את כל יקיריהם, שרדו את התופת באירופה ויצאו להגן על המולדת? זמן קצר לאחר עלייתם לישראל הם כבר נתמנו באדמתה. אני הגעתי מבוקרשט בבית יתומים, היינו 2,500 ילדים יתומים שנשארנו בלי הורים מהמלחמה. צירפו אותנו לפלמ"ח, חמתי בירושלים. היו 5 חברים שנהרגו, חברים שלי. זה חשוב מאוד שדור הבא יזכור. קק"ל החלה בנטיעת יער המגינים מיד אחרי מלחמת העצמאות. לאורך השנים השתתפו בנטיעות קבוצות רבות מהארץ ומהעולם. המטיילים הרבים שפוקדים כיום את היער ונהנים מנופיו, לומדים גם פרק חשוב בתולדות עמנו. גלעד משבר לתקווה, בנוי מ3 סלעים גדולים ששמות הנופלים חקוקים עליהם, וביניהם עץ זית מרשים הפורץ החוצה. הנצחת חללי נצר אחרון הייתה מפעלו האישי של יהודה שטרנפלד ז"ל, שורד שואה אשר כל משפחתו נספתה, והוא עלה לישראל ולחם במלחמת העצמאות. בבתי כפרות בארץ, מונחים בחוגים מה שהגיעו מהשואה, באו בודדים כמוני, והתגייסנו לצבא. הם לא הספיקו להקים משפחה, לא הספיקו להשאיר שורש. כמו שבאו מהשואה, נכנסו למלחמת קוממיות ונפלו. ביקשתי מקרן קיימת, תעשו עץ על כל איש. אמרו, אנחנו לא רק נעשה יער, אנחנו נעשה אנדרטה גם כן. הרגשתי את ישראל היפה. זה היה מפעל חייו וההנצחה של נצר אחרון והזיכרון של נצר אחרון. לשורדי השואה היה תפקיד מכריע במלחמת העצמאות, אבל בין סיפורי הגבורה של דור תש"ח לא תמיד זכתה תרומתם להכרה. 2/3 מכוח המגן של צה"ל במלחמת העצמאות היו שורדי שואה. חלק מהם היו שריד אחרון למשפחותיהם שנספו כולם בשואה. שורדי השואה שהתגייסו למלחמת העצמאות בהמוניהם בחרו גם לבוא לפה וגם להילחם על הארץ הזאת במלחמה המכוננת שלה. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויבל על זיו העלומים. יהיו חללי מערכות ישראל עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל מדור דור. זאת חובה גם מוסרית וגם לאמת ההיסטורית, שהסיפור של האנשים האלה יסופר ויסופר במלוא הדרו. אנו מצווים לזכור את השואה ולהנחיל את זכר הנספים לדורות הבאים.